שלום לצופים ולצופות היקרים וברוכים הבאים לערוץ מדינה אחת, One State, ערוץ שבו אנחנו מראיינים, העורך דין וליד אבו טייב ואנוכי, מראיינים באופן קבוע אנשים שונים בערבית, בעברית ובאנגלית. והיום האורח שלנו הוא האדון אלון ארד. שלום לך אלון, אנא הצג את עצמך. בוקר טוב מיכאל ווליד, אז אלון ארד, אני ארכיאולוג ומנהל בימים אלה ארגון שקוראים לו עמק שווה, שמתעסק בדיוק בשאלות האלה, במקום של ארכיאולוגיה ומורשת, איפה שאנחנו נמצאים, בהקשרים הפוליטיים, בהקשרים הפחות פוליטיים, נרטיביים. אז יש לי שאלה לגבי ארכיאולוגיה, אם מותר. שנייה רגע, וליד. אז השאלה, אני כל הזמן מדבר עם ישראלים בישראל, ושם לב שהעובדה שלפני 100 שנה היה פה 90% ערבים ו10% יהודים. עכשיו אני יודע, בשנת 1936 היו 1,000,000 ערבים ו450,000 יהודים. אז אם אתה הולך אחורה ל-1920, אז היה עוד פחות יהודים, היה איזה 200,000 יהודים נגיד, כן? על כמעט 1,000,000 ערבים. כשאני אומר את זה לישראלים הם בשוק. ממש לא, זה אותו דבר שאני אומר להם, אתם יודעים שאנחנו המדינת אפרטייד האחרונה בעולם, אז ישר, איפה אפרטייד? תראה לי אפרטייד, אין אפרטייד בישראל. אז שני הדברים האלה, ישראלי לא תופס את זה, איך אתה מסביר את זה בתור ארכיאולוג? תראה, יש פה מצב שבעצם, כארכיאולוג אני אגיד את זה, ראשית צריך להגיד, ארכיאולוגיה במדינת ישראל מוגדרת עד שנת 1700. זה איזושהי ירושה שקיבלנו מהמנדט, מהחוק המנדטורי, שהתגלגלה גם לחוק הישראלי. ככה ש-1701 לדוגמה זה לא ארכיאולוגיה, ו-1699 זה כן ארכיאולוגיה. עכשיו זה פרדוקס מוזר כזה. התוצר שלו, שהוא לא רק ארכיאולוגיה אגב, הוא גם של מערכת החינוך, הוא של עוד הרבה תהליכים פה, זה שבעצם 300 השנה האחרונות, הן לא מוגנות. אז אם אנחנו מסתכלים, מהפרספקטיבה שלי של ארכיאולוגיה, ואנחנו אומרים, אוקיי, נגיד מישהו רוצה לבנות בית, איפשהו, ויש שם אתר ארכיאולוגי, הוא מחויב באיזה תהליך של חפירת הצלה, אבל אם זה מ-300 השנה האחרונה, לא מוגן, וככה בעצם, מאז, די אפשר להגיד 48, מדינת ישראל עובדת באופן די שיטתי לשנות את הנוף פה. אז זה גם אתרים ארכיאולוגיים, וזה גם ועדת השמות המפורסמת, ששינתה את השמות של כל המקומות, משמות ערביים לשמות ישראלים סלש תנכיים, נגיד את זה ככה, וזה שלא מלמדים את 300 השנה האחרונות כאן, כלומר איזשהו ריק כזה, יש פה איזה חלל שלא מדובר. אגב, אם אתה הולך עוד יותר, נגיד גם לעולם הארכיאולוגי עוד יותר לעומק, אתה רואה שבכלל 1,500 השנים האחרונות כאן כמעט שלא מדוברות מבחינה ארכיאולוגית. כלומר, מסוף התקופה הביזנטית ועד ימינו, מבחינה ארכיאולוגית, האזור הזה כמעט ולא נחקר. מה זה התקופה הביזנטית? לפני כמה זמן? המאה הרביעית נגיד, המאה הרביעית, המאה החמישית, לספירה, ואז מראשית השלטון האומאי, מראשית הכיבוש האומאי של המרחב שלנו, בעצם כמות המחקר או העניין הארכיאולוגי הולכת וצונחת ממש כמעט דרמטית לכדי מחקרים בודדים. עכשיו אם אין ידע ואין מחקר ואין כתיבה ואין התעסקות ואין לימוד של הדבר הזה, ברור שכשאתה אומר לבן אדם, אתה יודע מה קרה פה ב-1920, אז או שהוא יודע לספר לך על ראשית ההתיישבות, על תל חי ועל דגניה ועל קבוצת כנרת ופתח תקווה ותל אביב, אבל הוא לא יודע לספר לך על המקום. מר ארד, בכל זאת אתה ארכיאולוג, אני רוצה שתתייחס לעניין של העם הנבחר, chosen people, and העליונות היהודית, או השחצנות היהודית בעיקר, והפריבילגיה היהודית שנמצאת בארץ הזאת. זו שאלה מאוד מאוד רחבה ככה, יש לה, אני חושב, הרבה מאוד היבטים. מהנקודת המבט שלי, אני חושב שברגע שיש ניסיון, שהוא כל כך אגרסיבי, וכל כך אינטנסיבי, ומושקעים בו כל כך הרבה מאמצים, לייצר פה מרחב
שהוא ישראלי, תנכי, בית שני, you name it, ברור שהתוצר של זה, או כלומר, זה איזושהי ביצה ותרנגולת, האם זה, הישראלים עושים את זה כאיזושהי תחושה כזו, או כדי לאשש את התחושה הזו. אז ברור שזה המקור, כלומר, ירשנו פה איזה מרכיב קולוניאליסטי נוראי, שאנחנו משעתקים אותו פה, באמצעות המורשת, כלומר, באמצעות זה שאנחנו מרצפים את המקום, באיזושהי שכבה מודרנית כזו, שכל מה שחשוב זה רק הדבר הזה, ולכאורה או מסתירים, או אפילו ממש הורסים פיזית, כל דבר שהוא לא קשור. ואז כשאתה נוסע ברחבי הארץ, או ילד נוסע עם אבא שלו ברחבי הארץ, הוא אומר, או אבא, מה זה, או מה זה, או מה זה, והשמות תואמים את מה שהוא לומד בבית ספר, והשמות נשמעים לו מוכרים, וזה לא תל אל-קאדי בצפון, אלא תל דן, וזה לא תל ג'רישה, אלא גבעת נפוליאון, אז ברור שזה מעתיק את הדבר הזה ומאשש אותו. רגע, אז נחזור לשאלה, אז בוא נדבר על, קודם כל נתחיל ככה, אתה יהודי, נכון? כן. אז אתה מרגיש שאתה נבחר, ושאתה נבחר על ידי אלוהים, לעומת נגיד אנגלי, או צרפתי, או ערבי, חס וחלילה? לא הייתי אומר שנבחרתי על ידי אלוהים, אבל בוודאי אני מרגיש את הפריבילגיה שלי על פני מיעוטים פה, על פני אגב גם יהודים אחרים, כלומר היותי יהודי, ישראלי, אשכנזי, בלונדיני, עם עיניים כחולות, שלמד באקדמיה וגר בתל אביב, בוודאי, אתה יודע, היה לי לא מזמן איזה סיור עם דיפלומטים במזרח ירושלים, ושאלו אותי, אחת הדיפלומטיות, אחרי שנתקלנו באיזה מתנחל שקצת ככה הכיר את האווירה, קצת ככה השתלח בי, שאלה אותי אם אני לא חושש. אז אמרת, הדבר ראשון ברור שאני חושש, כי אתה אף פעם לא יודע מה יקרה במפגש הזה, אבל גם אמרתי, תראי, בסוף אני מהיצורים היותר פריבילגיים שהולכים פה כרגע על האדמה הזו. אני חושב שזה כן, אני משתדל לראות לפחות את עצמי ככזה שמשתמש בזה כדי, כן, מה שאפשר לפחות. זה עניין של הרגשה, העליונות היהודית והעם הנבחר, זה עניין של הרגשה או של עובדות היסטוריות או עובדות דתיות? יש הבדל בין הרגשה לבין עובדות שהיו, אתה כארכיאולוג, שהאלוהים הבטיח ליהודים את הארץ הזאת. תראה, אני חילוני, אז קשה לי לבוא ולהגיד שאני רואה בתנ"ך או באותה הבטחה אלוהית לרשת את הארץ ולהרבות את זרענו כאיזושהי צו שלפיו אני פועל, ואני אז בזירה הזו זה פחות שאלה שמשחקת כלפיי לפחות משהו פעיל. האם אני יודע, או לפחות ידעתי הרבה מאוד שנים, שהארץ הזאת היא מיועדת לעם שלי? בוודאי. הרי כמו שאמרתי מקודם, כל המערכת מוכוונת לגדל אותי לדבר הזה, וזה מתחיל במערכת החינוך, בשיעורים, בשיעורי היסטוריה, בשיעורי תנ"ך אגב, שאיך שלימודי התנ"ך מלומדים כאן, לא מזמן התעסקתי מעט בשאלת ספר יהושע לדוגמה, מה זה הדבר הזה, ספר יהושע, ואיך מלמדים? תראה, הסיפור בספר יהושע בסוף הוא סיפור הכיבוש, הוא סיפור כיבוש הארץ, חלק ניכר ממנו לפחות, ובשנות ה-60 היה פה ממש דיון ער מאוד, גם ברמה האקדמית, סביב איך מלמדים את הספר הזה. כי אם אנחנו מלמדים אותו כפשוטו, אנחנו מחנכים פה דור שהתוצאות שלו אנחנו רואים אותן היום, וזה לא מפתיע. מה עושה יהושע ליריחו, ומה עושה יהושע בהאי, ומה עושה יהושע בכל המקומות האלה? רגע לפני שהוא מקים את המזבח בהר עיבל. מבצע דה פקטו רצח עם. עכשיו בסדר, אנחנו לא יכולים לשפוט עם הכלים המוסריים שלנו היום, ועם ההבנה שלנו היום של פרקטיקות וחוקי מלחמה, כן מכובדים, פחות מכובדים, את עולם שבין, נגיד, נכתב באזור לפני 2500 שנה.
אוקיי. זאת אומרת, העניין של חינוך, לא העניין של מציאות. זאת אומרת, אלוהים אפילו לא שלח את ההוראות ליהושע. יהושע המציא את זה בעצמו, זה העניין של חינוך, לא העניין של אלוהים וארץ מובטחת ו-chosen people. אז אני אגיד פה תשובה קצת מורכבת, ווליד. אתה יודע, יש לי הרבה מחשבות על הפער הזה בין מסורת ומדע, אוקיי? בדיוק. עשה בזמנו סטיבן הוקינג, הפיזיקאי, עשה את המחקר שלו והוכיח פיזיקלית שאין אלוהים, אוקיי? איך הוכיח פיזיקלית לא יכול להתקיים אלוהים? ואני אומר, אוקיי, למה זה טוב? כלומר, ברמת השיח הציבורי, אולי לפיזיקאים זה משחק נחמד. עכשיו, להגיד שאין אלוהים, אני בוודאי לא יכול להגיד את זה, כי הוא חי וקיים ונושם ופועל ומפעיל המוני אנשים מסביב לעולם, וחלקם קוראים לו God, חלקם קוראים לו יהובה, חלקם קוראים לו אללה, חלקם רואים אותו באיזושהי תצורה אחרת, כזו או אחרת. ההבטחה האלוהית הזו היא חיה וקיימת פה, כלומר יש אנשים שמבחינתם הדבר הזה חי וקיים והוא צו לפעולה, אנחנו רואים אותם, קוראים להם סמוטריץ' ובן גביר, כאילו אתה יודע, הם פה, הם איתנו, אנחנו עכשיו כדי להתווכח איתם ולבוא ולהגיד תראו, האם הצו הזה עדיין בתוקף או לא, אני קשה לי נורא, כי אני לא בקיא ברזי ההלכה, אבל אני חושב שהמנגנון שמעתיק ומשכפל ומשאיר את הצו הזה כמו שהוא, ולא, אתה יודע, אני לא אומר נבטל אותו, בוא נעדכן אותו, נגיד, אוקיי, אולי בשלב הזה של ימינו, זה לא להשמיד את כל מי שנמצא מסביבנו, ולהישאר רק אנחנו היהודים, ואולי אנחנו צריכים לחשוב על הדבר הזה, ואולי המימוש של אותו צו אלוהי של בית לעם היהודי, צריך להתממש בצורה טיפה אחרת, ולא רק דרך אלימות ומלחמה. אני רוצה רגע לשאול משהו גם, אני רוצה רגע לחדד, כי בוא רגע, אתה אומר שאתה אשכנזי, יהודי, בלונדיני, כפי שאתה רואה, גם אני שייך לאותה קבוצה. עכשיו, מה העניין? ואני מרגיש את זה, אני בא לשדה תעופה לנתב"ג, אז אני אומר, סלאם עליכום. אז עושים לי, יאללה, כנס, כבר עזוב אותך עם השטויות שלך, כן? ואם ווליד היה אומר את זה, אולי היו עוצרים, או בלי שהוא יגיד את זה, כבר היו עוצרים אותו ומחפשים אותו וזה. עכשיו, מה אני בא להגיד? אז יש פה מצב כזה שאני נולדתי לתוך המציאות הזאת, גדלתי, כמו שאתה אומר, תל דן ותל זה, והכל ישראלי, ולא יודע שום דבר על הארכיאולוגיה, ואנחנו כבר פה, ויש ערבים, יש ערבים ששונאים אותנו וזה, ולא ממש מדברים, כאילו כן, אנחנו כן יודעים שהיה את 48 ושנלחמנו, אבל השטיפת מוח היא כל כך חכמה, שהיא מביאה אותנו האשכנזים והלא אשכנזים, כל היהודים, כל הישראלים שנולדים בארץ, להבין שיש פה איזה סכסוך, שהם רוצים, הם שונאים אותנו, והם רוצים לקחת לנו, ואנחנו בכלל הקורבן, והם מחבלים, טרוריסטים שבאו אלינו, כאילו הם באו מאיזה מקום רחוק, סתם להתאפל אלינו, כן? עכשיו אני אומר לך, אני התעוררתי לעובדה שאנחנו בכלל הרעים, היהודים באו, לא משנה למה, אי אפשר להאשים אותם, הייתה שואה וכל, סבבה, אבל עדיין באו על חשבון עם אחר, העיפו אותם קיבינימט, מתנהגים אליהם באפרטייד עד היום, וזה נחשב רגיל. עכשיו, ולא רק רגיל, גם אף אחד לא מספר שזה הכל קנוניה אחת גדולה, ושמסתירים מאיתנו הישראלים אינפורמציה, כדי שלא נדע את האמת, כדי שלא לא נתנגד למהלכים של המדינה של עצמנו, כן? ואני התעוררתי לזה. עכשיו, אני בודק את זה. אני בא ואני שואל אנשים, אשכנזים, בלונדינים, לא משנה מה, אני אומר, רק זורק את המילה, יש פה אפרטייד, תראה את התגובה של כל ישראלי, כעס נוראי, מה פתאום, איך אתה יכול להגיד דבר כזה, אין פה שום אפרטייד, תראה לי אפרטייד, תראה לי איפה פה יש אפרטייד. אז אני אומר, רגע, אז אני אפילו לפני שאני אראה לך. האם זאת מדינה יהודית? אני שואל את כולם, כולל חילונים. אתה יודע מה עונים לי? החילונים. כן? אין יהודי שאמר לי, לא, מה פתאום, איזה יהודית ואיזה בטיח, זו מדינה לגמרי שוויונית, כלום, כולם אומרים, כן. אז אני אומר, הנה אפרטייד. אז אם יש פה אנשים שהם לא יהודים, נגיד ערבים,
אז אין להם, הם לא יכולים להיות במדינה, יש קונפליקט, זו מדינה יהודית והם לא יהודים. אני לא נכנס איתך לאפליות בזה שכולנו יודעים שיש אותם, רק בעצם ההגדרה של המדינה זה אפרטייד, זה כמו שלט, זאת מדינת אפרטייד. מה דעתך? תראה, אז אני גם, אתה יודע מה, אני אחבר את זה גם למה שווליד שאל לפני רגע. הרי בסוף בואו רגע נחזור באמת לאותו חטא אולי קדמון של 48. אז אם ווליד שואל אותי על ההבטחה האלוהית, צריך לזכור, אותן המדינות ששולחות ומקימות ומצביעות כאן על הקמת אותו בית לאומי יהודי, זה אותה הבטחה אלוהית, כן? כלומר, הבריטים שהם יושבים בהצהרת בלפור והכל, כלומר, מה הסנטימנט הבריטי בעצם לפה? מה לבריטים ולצרפתים אכפת מפה בכלל? ובכלל האומות הנוצריות, מה כל הדבר הזה? ואגב, הארכיאולוגיה פה היא מקרה מאוד מאוד מעניין בעניין הזה, כי זה הארכיאולוגיה המקראית, זה סיפורי המקרא, זה מה שמעניין אותם, ולכן לעם היהודי יש את הזכות לחזור לפה בעצם, כבר בתחילת המאה ה-20. עכשיו תראה, הרבה מדינות קמות על בסיס גזעני בסופו של דבר, כשאנחנו באים ואנחנו אומרים, אוקיי, מי הקבוצה שמשתייכת לתוך המדינה הזאת ומי לא, מי נמצא בחוץ, מי נמצא בפנים ומי נמצא בחוץ, כל מדינות העולם בעצם עובדות ככה כמעט כולן, הן מגדירות את זה חלקן לפי השתייכות דתית, חלקן לפי השתייכות לאומית אחרת, you name it, כלומר אתה יודע, זה הזין סכסוכים בכל העולם ועדיין הזין עד אין קץ. האם אני מוצא בעיה בעצם ההגדרה של מדינת ישראל כמדינה יהודית? כן, אני חושב שזה לא תואם. האם אני יכול לבוא ולהגיד, תראה, מה שקרה קרה, והנסיבות שהובילו לרגע הזה שבו אנחנו מגדירים את עצמנו כמדינה יהודית, ברורים, קשה להילחם בזה, זה היה אותו המצב בעולם ב-1945 עד 8, ומה שקרה, ואלה הנסיבות. אנחנו לסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, שיש פה מדינה, שהיא מדינה יהודית, לגבי האפרטהייד בתוך ישראל, אני חושב אני יכול להבין למה לאנשים קשה לראות את זה. למה? לגבי מה שקורה. כי אתה אומנם קצת זרקת הצידה את אותן אפליות, אבל כי על הנייר זה לא. אתה מבין מה אני אומר? על הנייר, נכון שיש את היהודית הזאת ויש את זכות השיבה, אבל על הנייר זה לא. כלומר, על הנייר יש פלסטינים פה, עורכי דין ורופאים, ויכולים להיבחר לכנסת ולהצביע, על הנייר אנחנו, אתה יודע, זה לא האפרטהייד של דרום אפריקה, משועתק פה באחד לאחד, כלומר אין פה שתי מערכות חוק גלויות, הכל נורא נסתר, הכל נורא עדין, הכל בתקציבים, הכל מתחבא. השטחים, אני רגע מניח אותם בצד, זה משהו אחר. שנייה, ווליד, הוא עונה, הוא באמצע התשובה, אתה צריך לחכות בסבלנות כמו מראיין טוב. כן, סליחה אלון. אני חושב שכן אנחנו הגענו לנקודה שצריך לעדכן קצת את המישן של המקום הזה, כלומר, למה הוא נועד ואת מי הוא משרת, וגם, כן, בהצהרה המהותית החשובה ביותר, שהיא מהי המדינה. ברור, הדבר הזה צריך להיות מעודכן. איך לעשות את זה? פה אני קצת קטונתי, בכל זאת ארכיאולוג, אני יותר מסתכל אחורה בזמן מאשר קדימה, אבל אני כן אומר, יש פה דברים שאנחנו יכולים לעבוד איתם. נגיד, מורשת. הרי ברור שיש כאן מורשת יהודית, וברור שיש כאן גם מורשת פלסטינית. אין עם זה עוררין, לדעתי אין היסטוריון שיעורר על הדבר הזה. אבל האם אנחנו יכולים להשתמש בדבר הזה כפלטפורמה שאומרת, תראו, דברים משתנים, דברים מתעדכנים, אפשר לייצר כאן מנגנון ששתינו, שני העמים רואים במקום הזה מולדת, אולי החלוקה הפוליטית משתנה, אבל האם זה שאני מזהה נגיד עיר דוד בסילואן את ארמונו של דוד המלך, זה לא אומר שאני גם צריך להיות הבעל הבית שם, אוקיי? מבחינה פוליטית. אז מה יהיה הקו הפוליטי שבינו יחלקו מי הסמכויות לאן, אם בכלל יעשו קו כזה? זה שאלות מדיניות שאני פחות
כלומר כעמק שווה, כאלון, כארכיאולוג פחות מתעסק בהם. אני כן אומר שאפשר, יש כאן יסוד שאנחנו יכולים להבין שיש מקום לכולם פה. כלומר, גם עכשיו, גם בהינתן כל הסכסוך וכל הדבר הזה. כן, טוב, ווליד, רצת לשאול משהו, סליחה. כן, אתה אמרת שאפילו בתוך ישראל כאילו אין אפליה או כאילו אין אפרטהייד. אני אומר לך יש 60 חוקים נגד האוכלוסייה הערבית, זה א', זה השאלה הראשונה. השאלה השנייה, בישראל יש טיהור אתני, אתה גלשת על השטחים, בשטחים יש ג'נוסייד. עכשיו אתה אמרת גם מה האינטרס של האנגלים והצרפתים בארץ הזאת, האינטרס שלהם הם המשיח, הם חושבים, הקבוצה של הנוצרים הציונים, שהם אומרים שהמשיח יחזור כשהארץ תהיה שייכת ליהודים. זה המטרה של זו השאלה השנייה. יש לי עוד הרבה שאלות, אבל אז בוא נתחיל אחד אחד. תראה, עוד פעם, אני לא אמרתי שאין אפליה, ואני לא חלילה מנסה לצייר, כאילו במדינת ישראל יש פה מערך פוליטי, שוויוני, ויש כמה גליצ'ים כמו חוק השבות, וחלילה ממש ממש לא. אני כן אומר שיש הבדל, שאתה תפגוש אותו, וכשמיכאל אומר שהוא מדבר עם ישראלים לדוגמה, הוא שואל אותם, אתה יודע שיש כאן אפרטהייד, ברוב המוחלט של הציבור הוא לא בקיא ברזי תקנות וחוקים ותקציבים ואיך כל משרד מחלק את התקציב שלו, והאם יש תקציב לתרבות ערבית במדינת ישראל, או האם כדי לקבל את התקציב הזה המוסד צריך להציג 60 או 80% מימון עצמאי. אוקיי? שמה יש המון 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 אפליה. אין ספק, תשמע, אני הגשתי בגץ על זה. אנחנו, עמק שווה, היה לנו בגץ נגד משרד המורשת, שמוציא קול קורא לשימור אתרי מורשת, והקריטריונים דורשים שהאתר הזה יהיה קשור למורשת יהודית או ציונית. זהו, משרד מורשת במדינת ישראל הוא למעשה המשרד למורשת יהודית, אגב עוד לפני. כן, טוב, אלון נעלם, אני מקווה שהוא יחזור אלינו ווליד, כי זה היה מאוד מעניין מה שהוא אמר, אז אנחנו נתפלל, זה מעניין שהוא אומר שזה באמת מוסתר, יש אפרטהייד אבל הוא מוסתר בתוך המערכת. כן אלון, חזרת אלינו עם האינטרנט הגרוע שלך. סליחה. אז כן, אז אני אומר, אין ספק שיש אפליה, אפליה ממוסדת, אפליה חוקית, בהרבה מקומות, אפליה בתקציבים, במשאבים, כן, אבל בפסאדה, בפרונט שלו. זה אפליה או טיהור אתני? יש הבדל בין אפליה לטיהור אתני. אתה עורך דין, אז אני חלילה לא רוצה להיכנס כאן לוויכוח שאני לא בקיא בסופו, כן? רגע, מה זה טיהור אתני? טיהור אתני זה שהורגים, אז לא הורגים ערבים שגרים באום אל פחם, נגיד, אפילו אני לא חושב את זה ווליד. לא, אני חושב שמה שאני רוצה להגיד זה שלטיהור אתני יש הרבה רמות, כלומר, יש את רמת ההרג, וכדומה, ויש בהחלט יש רמה מאוד מאוד גבוהה של נישול. נכון. דיברתי על זה מקודם, כלומר, ברגע שיש מבצע, נגיד המבצע להשמדת הכפרים הפלסטינים משנות ה-50, אוקיי? שבו בעצם מדינת ישראל מסתכלת על אדמות של המדינה, אומרת, אוקיי, יש פה המון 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 מבנים, שאחרי אנחנו צריכים להסביר למה הם ריקים. אוקיי? אז ברור שיעשו את המעשה ההגיוני, שזה פשוט לפוצץ את הכל ולהרוס ועם דחפורים וכדומה. יש את חוק נכסי נפקדים, אגב, חוק נכסי נפקדים, מהחוקים שבג"ץ אגב בעצמו, לדעתי, תתקן אותי ב-2005 או משהו כזה, פסק שאם היה מנסה להיחקק היום, החוק הזה לא היה עובר. נכון. חוק נכסי נפקדים. מה זה בכלל? אף אחד לא יודע מהצופים על מה אתה מדבר, רק אתה ווליד יודעים. חוק נכסי נפקדים, אז נעשה בריף ממש קטן. אומר, בסוף מדינת ישראל, כמו שהיא פגשה את כל הכפרים האלה, היא פגשה נכסים,
בין אם קרקע או מה שזה לא יהיה וכדומה. סליחה, הסבא שלי הוא בכפר בין נצרת לחיפה, קוראים לו אל-משדל, מגדל העמק. לקחו לו את האדמה, והסבא שלי ברח ממגדל העמק לנצרת. זה טיהור אתני, לא? הסבא שלי, עדיין יש לנו את הקושאן, את הטאבו. לא רק הרבה כפרים שעזבו, לא יכלו, אסור להם לחזור. אפילו יש כפרים, אקרית וכפר ברעם בצפון, על הגבול, אמרו לתושבים, רק תפנו את הכפרים, שני הכפרים, ועוד שבועיים תחזרו. לא חזרו, והיה בג"ץ, עד היום יש בג"ץ שאמר שצריך להחזיר אותם, עד היום לא החזיר אותם, אז אין הוצאה לפועל גם לגבי ההחזרה התושבים, אין הוצאה לפועל. זה נקרא טיהור אתני. זה מדהים, כי בעצם מה שווליד אומר, אלון, זה שלא רק שיש פה אפרטהייד, יש פה טיהור אתני בתוך המדינה, ואתה מצדיק אותו, וזה נשמע לי הגיוני מה שאתם אומרים. אולי זה לא טיהור אתני ברמה של רצח לאור היום, אבל זה הקטנת האוכלוסייה, ולמנוע ממנה לגדול, ולהזיז אותה ממקום למקום, אז יש בזה מאפיינים של טיהור אתני. רצח עם קיים בעזה, באזור רצועת עזה, אבל אצלנו בתוך ישראל יש טיהור אתני, ממש זה טיהור אתני. מה אתה חושב על זה, אלון? אני אגיד, אני תמיד מתקשה בנקודות האלה קצת, כי אני בסוף למושגים האלה, אני רגיש נורא למושגים. אני אוהב מושגים, אני אוהב להשתמש בהם, זה חלק מהעבודה שלי, הטרמינולוגיה. בעולמות האלה אני מרגיש נורא לא בנוח, כי אני לא עורך דין, ולמושגים האלה יש בעצם השלכה משפטית, כלומר יש לה משמעות משפטית, מעבר להיותה מושאי מחקר היסטוריים וכדומה, שגם הם לא ממש ההתמחות שלי. האם קורים פה הרבה מאוד דברים מהסוגים האלה, שעשויים ביום מן הימים אנחנו נצטרך להתמודד איתם, ולא אגב גם ברמה החברתית, עשינו טיהור אתני או ביצענו פשעי מלחמה כעם, לא מדבר עלינו כפרסונות. כן, אנחנו נצטרך בהחלט להתמודד עם השאלות האלה, ואני חושב שאם דיברת אגב בהתחלה על הישראלים שלא מבינים מה שקורה כאן, או שמתעלמים, או שמבקשים להתעלם, או שמנסים להתעלם, אני חושב שגם אנחנו מקלים הרבה מאוד פעמים על הרבה מאוד אנשים פה שהם לא יודעים כי מערכת החינוך, לא, הם לא יודעים כי גם הם לא קוראים את העיתונות הנכונה, או הם לא קוראים, הם לא עוקבים אחרי הארגונים, הם לא מעורבים בשיח הזה, גם לא מעניין אותם. האם 148 קורה כאן תהליך של נישול לאוכלוסייה הפלסטינית? בוודאי. חוק נכסי נפקדים, אגב, היינו באמצע, חוק נכסי נפקדים בגדול אומר שמי שהיה כאן ב-48 בזמן המלחמה, ועזב את המדינה למדינת אויב, כלומר כל המדינות סביב ישראל, לא יותר מדי פלסטינים נסעו לנתב"ג וטסו לבלגיה, אז מי שברח לדוגמה לירדן, כולל הגדה המערבית אגב, באותם ב-48, או ללבנון, או לסוריה, או למצרים, ושעה שם פרק זמן שלא מוגדר בחוק, זה יכול להיות מעט מאוד זמן, למעשה המדינה יכולה להכריז עליו נפקד, וברגע שהוא מוכרז נפקד, השטח שלו יכול להיות מולאם, האדמה שלו מולאמת. עכשיו, משהו ממש אכזרי לדעתי אגב בחוק הזה, זה שבשונה ממערכת החקיקה הרגילה שלנו, בה אדם הוא חף מפשע עד שהוכחה אשמתו, בחוק נכסי נפקדים זה עובד הפוך. קודם מכריזים נפקד, ועכשיו שאותו אדם ילך להוכיח שהוא לא היה נפקד, או שסבו לא היה נפקד, או שאביו לא היה נפקד, או שמי שהיה בעל הנכס. אז היהודים היו נפקדים, היהודים הרי היו נפקדים מפה 2000 שנה. אז למה ליהודים הנפקדים מגיע אחרי 2000 שנה לחזור ולקבל את האדמות שלהם, ולהוא שהלך לשבועיים לא מגיע? זה שאלה מצוינת, אגב, היא מאתגרת, אני חושב, בעיקר, אתה יודע, בשיח היום, שהוא מאוד קולוניאליזם, פוסט-קולוניאליזם, הוא מאתגר מאוד את הדבר הזה, כי בסוף, אתה יודע, אנשים גם שואלים, למה יש פליטים פלסטינים עדיין? כלומר, בירדן, איך יכול להיות פליט, נולד פליט? הסבא שלי של אמא, אבא של אמא, הוא פליט ממגדל העמק, ברח לנצרת, התחבא בכנסיות בנצרת, התחבא, והוא לא יכול לחזור,
והאדמה הוא נפקד, עכשיו נפקד, בתוך הארץ הוא נפקד, זאת אומרת, המרחק בין מגדל העמק לבין נצרת הוא 5 קילומטר. נצרת לא יכלו, כן. אז אני לא יודע אם זה עונה לחוק נכסי נפקדים, אבל כן, היו כאן עוד הרבה מאוד מהלכים של הפיכת אדמות לאדמות מדינה, ויש המון בעיות עם רישומים. אתה יודע, יש לי קולגה שאומרת לי תמיד, אתה יודע, אלון פלסטיני בירושלים, הוא צריך בטלפון שלו, בפייבוריטס, באלה שהוא עושה ספיד דייל, הוא צריך משהו כמו 5 עורכי דין. הוא צריך עורך דין אחד למעצרים, הוא צריך עורך דין אחד לענייני נדל"ן, הוא צריך עורך דין אחד לענייני גנים לאומיים, אחד לענייני תושבות, אזרחות וכדומה, הוא צריך אחד לענייני ארכיאולוגיה, כלומר הוא צריך שיהיה כל הזמן משרד עורכי דין שיש לו את כל ההתמחויות אצלו כל הזמן, כי זה לא רק נכסי נפקדים, אתה יודע, יש לנו כל מיני מוסדות שעדיין חיים פה ועדיין מתקיימים כאן, שאני אומר באמת, אולי זה השלב שבו אני גם מתעצבן קצת, אבל אני אומר, לא מבין מה הם עושים פה עדיין, באמת אני לא מבין, נגיד קק"ל, אוקיי, קק"ל, לא מבין מה, כאילו, בסדר, לא הייתה מדינה, הקימו איזה ארגון ציוני, איזה NGO, שנועד להכין את השטח, לנטוע עצים קצת, לעסוק בחקלאות, קצת להשתלט על קרקעות, לא עלינו, כמובן זה הכל רכישות לגיטימיות וחוקיות, והכל נעשה כדרך המלך. לא, אגב. הוקמה המדינה. מה קק"ל ממשיך לקנות קרקעות? כן. בוא נתקדם אולי שאלה אחרת. איפה התקופה הכי טובה שחיו בה היהודים? האם באסלאם, האם באירופה, האם בגרמניה, האם בצרפת, האם ברוסיה? איפה התקופה הכי התקופה והמקום, התקופה והמקום הגיאוגרפי. זה המקום, איפה שהיהודים שגשגו וחיו בנחת. איפה זה היה אלון בתור ארכיאולוג? אני אענה כארכיאולוג וכאלון. אז כאלון שהוא יהודי, אני אומר לך, אנחנו היהודים, יש לנו נטייה, איפה שלא נהיה, לא טוב. אנחנו גם אשכנזים, אז אתה יודע, קודם כל, אצלנו, האשכנזים, מה שלומך? לא משהו. כן, אבל זה לא קשור, אתה תסתכל על זה לפי כמות היהודים שנהרגו פר מקום גיאוגרפי, בלי קשר להרגשה האישית שלך. אתה יכול להגיד שנורא כיף בגרמניה, אבל הרגו שם 6 מיליון יהודים, אתה לא מתכחש לזה. לא, אני לא מתכחש לזה, אבל תראה, זה שאלה מוזרה. אני לא יודע להגיד איך היה טוב, כי אני לא יודע איך נראו החיים לאשורם בדיוק. באימפריה, תחת האימפריה הרומית, או תחת בית אומיה, או תחת הפאטימים, או תחת העות'מאנים, או תחת הבריטים, או בגרמניה, או בצרפת, או בפולין. אני חושב שהיו מקומות שהצליחו לבדוק, אגב, לפי סגסוג ביולוגי, אתה יודע, צמיחת האוכלוסייה וכדומה, אני חושב שזה גם לא מדויק, אגב, זה פשוט אומר שנגיד תרנגולות הם מהמינים המאושרים בעולם. כן, אבל העניין הוא גם נראה לי שהוא רצה לשאול שאלה אחרת, בוא לא נבזבז על זה זמן. הוא שואל אותך, תגיד, יש סיבה לפחד שהערבים שונאים את היהודים והם יהרגו את היהודים בהזדמנות הראשונה? לא, זה באמת, זה פשוט טיעון גזעני, אתה יודע, מי שיניח טיעון כזה הוא טיעון גזעני. אבל בקוראן כתוב שהיהודים רעים וצריך להרוג אותם. בסדר, ובתנ"ך לנו יש את עמלק, ולא חסרים לנו עמים שהעם היהודי סימן כמחויבי מיתה וכאלו ואחרים, ולא חסרים אלמנטים אכזריים, לא בברית החדשה ולא בתנ"ך ולא בקוראן. אני כן אומר שהמימוש שלהם הוא לחלוטין בידינו, ואם אנחנו מחליטים שהספרים האלה, בין אם זה התנ"ך שנחתם לפני 2000 שנה, או הקוראן לפני 1500 שנה, או הברית החדשה, נגיד, איפשהו בין לבין, אנחנו מתכוונים לקחת ספר בין 1500 שנה או 2000 שנה, ולהפוך אותו למניואל שלנו, לאיך להתנהל היום,
זה, אתה יודע, זה מגוחך. כן, זה אנחנו, אבל הם כולם דתיים, אז הם כן לוקחים את הספר שלהם, את הקוראן, ובגלל זה הם יהרגו אותנו. אתה יכול לתת לי איזושהי ערובה שהערבים לא ישחטו את כל היהודים ברגע שאין להם הזדמנות? בוודאי, מה זה הערבים? מה זה להגיד הערבים? אני מכיר את כל הערבים, אני יודע, מה זה הערבים בכלל? זה כולל פלסטינים, זה כולל גם את הירדנים או את המצרים, יש לנו הסכם שלום עם המצרים והירדנים, זה כולל את הסורים, זה כולל את הלבנונים. אתה יודע, הטיעון הזה הוא תמיד מטריף אותי, הערבים, כאילו יש איזו אישות אדירה כזאת שיש לה פאורפוינט עם מצגת על איך יושמד העם היהודי. היחידים עד כה שעשו מצגת כזאת זה אולי בגרמניה הנאצית, אבל אין דבר כזה. יש, סליחה, אהרון, יש פרופסור יהודי, קוראים לו פרופסור ויירשטיינס, הוא מרצה להיסטוריה האסלאם והיסטוריה של היהדות בעולם, האסלאם, באוניברסיטת ונדרבילט בנשוויל, טנסי. הוא אמר שהאסלאם הציל היהדות. זאת אומרת, התקופה הכי טובה שחיו בה היהודים, רק בתקופה של האסלאם, לא בגרמניה ולא ברוסיה ולא בצרפת ולא בספרד. מה אתה אומר על זה? התקופה הכי מצוינת שחיו בה היהודים היא בתקופה של האסלאם. אני לא כל כך, אני מודה שאני לא מבין את הקריטריון ההשוואתי כאן, כלומר, האם זה שבארץ ישראל, פה, כלומר, במרחב הזה, תחת האסלאם ליהודים היה הכי הרבה מרחב לפולחן ולקיים את החיים החברתיים שלהם וכדומה, נראה לי קשה לקבל את זה שתחת האסלאם, כי נראה לי שכשיש כאן, בוא נקבל לצורך הוויכוח הזה, את קיומה של ממלכת ישראל ויהודה כמתואר במקרא, נראה לי שכשהעם שומר על עצמאותו ואדון לגורלו וכדומה, הוא בהחלט משגשג יותר ובהחלט מקיים את חייו כמו שהוא לפחות מדמיין שהוא רוצה לראות את זה. עכשיו, האם זה גם ברמה העולמית? תשמע, בגרמניה, אתה יודע, היהודים שם הגיעו למעמדות גבוהים ויצרו ופרחו, וגם בפולין וגם בצרפת ובכל מיני מקומות. אני חושב שזה קריטריון קצת, את האמת שקשה לי איתו, כלומר, אני לא... מה לגבי עיראק ואיראן ומרוקו? שם הרי היהודים חיו טוב, לא עשו להם שואה במקומות האלה? אז א' לגבי מרוקו יש טיעונים לגבי השואה גם, אז צריך להניח את זה. כן, עוד פעם, אני אומר, היהודים ידעו בהרבה מקומות בעולם להשתלב בחברה, תראה, הסגרגציה הזאת הפנימית, התהליך ההסתגרות הזה שלנו, ואנחנו נהיה בארצנו וכל זה, יש הוגה דעות אמריקאי, קוראים לו תנהסי קוטס, יצא לי לפגוש אותו לא מזמן, והוא, שמעתי הרצאה שלו שהוא נתן איפשהו בדצמבר, והוא אומר, תשמעו, הוא הלך לבקר בארץ, הוא מגיע ליד ושם, והוא אומר, they learned the wrong lesson, כלומר, הלקח שהעם היהודי למד מהשואה, דווקא בלקח, שאנחנו צריכים להיות חזקים. רגע, הלקח, הנה, אנחנו צריכים להיות חזקים, וזה לא חזקים רק ברמה התרבותית, חברתית, לא, אנחנו נהיה הכי חזקים שיש, ואנחנו נהיה הכי אכזריים שיש, ומי שיבוא להתעסק איתנו יחטוף את נחת זרוענו, ואנחנו נסתגר בארץ שלנו ונקיף את עצמנו בחומות ובגדרות ובהכל, ומי שיתעסק איתנו אבוי לו. וזה הלקח הלא נכון פה, כלומר, פעם להיות שליחים. זה חומת הברזל, כמו ז'בוטינסקי, אתה אומר, אתה מיישם את התורה של ז'בוטינסקי, חומת הברזל שעושה את נתניהו היום, כוח ועוד כוח ועוד כוח, אותו דבר. זה אפילו יותר גדול מנתניהו, זה ממש נטבע בנו, ובמקום להיות שליחים של מי שלמדו את הלקח הכי קשה על בשרם, ולהיות שליחים ולהגיד זה never again, אז אנחנו למדנו את הלקח הלא נכון. כן, בוא רגע נתקדם עכשיו, נראה לי שאנחנו סתם מבזבזים זמן עם אותם שאלות כל הזמן, מנסים להוביל את אלון להגיד מה שאנחנו רוצים שהוא יגיד, בוא נתקדם על הפתרון, מדינה אחת, חילונית, על כל אזרחיה חילונית, דמוקרטית, שוויונית.
האם אתה בעד, נגד, חושב שזה ריאלי, לא ריאלי, ברגע שתחזור אלינו מהקיפאון שאתה נמצא בו, אם תחזור אלינו, בתקווה כמובן שתחזור אלינו, ובינתיים אני צריך למלמל דברים כדי... חזרת. האם שמעת את השאלה בזמן שלא היית איתנו? לא. one man, one vote. כן. לחזור על השאלה? כן, עכשיו, כן, סליחה. אז האם מה דעתך לגבי פתרון של מדינה אחת, דמוקרטית, שוויונית, חילונית? One man, one vote. אני אגיד ככה, זו תשובה שנחלקת לשני דברים בעצם. אחד, אני חושב שזה אידיאל מדהים. הלוואי ונגיע אליו ביום מן הימים, שנוכל לקיים פה באמת מדינה אחת חילונית, שוויונית, בין הירדן לים, או איך שלא תגדירו את זה גיאוגרפי. כן. אני לצערי הרב חושב אבל, שבמצב הנוכחי ההגעה לשם זה תהליך יותר ארוך ממה שחשבנו. ואני חושב שהוא לא ישים כרגע, כלומר, אם כרגע שני העמים מוכיחים שהם ביחד, אנחנו עוד לא שם, זה עוד לא עובד. ויש לזה המון סיבות, אתה יודע, בין אם בצד היהודי לא התרחקנו מספיק מהשואה כדי לא לדרוש לעצמנו את המקום, כלומר, אנחנו מוכנים לרדת כיהודים מהמקום הזה של חייב להיות בית רק ליהודים וכדומה. אני חושב שהדרך לשם כן צריכה לעבור דרך שתי מדינות, כלומר, חייבים רגע שנייה, לדעתי, להיפרד רגע. ולפנות את ההתנחלויות? לפנות את המתנחלים? בוודאי. אני מאמין בשתי מדינות, אגב, מדינות עצמאיות, במלוא מובן המילה, מבחינתי גם ההתניות הישראליות. כן, עוד פעם נעלמת. ניתן לזה עוד צ'אנס קטן, ואם לא, במילא אנחנו מתקרבים לסיום, אז נראה לי שפשוט נסיים. אז תודה רבה לשניכם, היה מעניין ביותר, ונשוב ונדבר ברעיונות הבאים. תודה רבה ולהתראות לכולם.